אומקה דליבה עם אפרת ברזל. אומקה דליבה, בוקר טוב, אפרת ברזל, פסח בגד, יעלי איבר. וואו, אני חושבת שהרבה שנים רציתי שנעשה תוכנית על הנושא הזה. אני תכף אגלה לכם, מאזינים יקרים שלנו. אנחנו עוסקים היום בזוגיות, אבל בזוגיות מזן מאוד מסוים. התוכנית הזאת נולדה מתרחיש, משאלה שנשאלתי בסדנה שהעברתי באלעד בשבועות האחרונים, על תגובה של רגש שאישה מביעה בבית ואיך בעלה מקבל את הרגש הזה. נדבר היום על זוגיות כשאחד מבני הזוג יש לו איזושהי הגדרה של אוטיזם על הרצף. אני מקריאה קטע פתיחה מהספר שלי עכשיו אני מתפללת, ואנחנו עוברים לדבר עם האורחת באולפן שתכף אני אציג אותה. את יודעת מה גיליתי על עצמי? אני מקריאה מתוך הפרק על זוגיות בעמוד 444. את יודעת מה גיליתי על עצמי בטיפול הזוגי שעברנו? שואלת לירי. נכון שזה מרתק ללמוד את עצמנו? אני שואלת אותה. באף בית ספר לא מלמדים אותנו איך לנהל נכון מערכות יחסים, והמצחיק הוא שהן אלה שמקיפות את כל החיים שלנו. לא, זה לא מדויק מה שאמרתי. הן אלה שבתוכן מתנהלים חיינו. מערכות יחסים הן עולם, הן מרחב, הן מגרש עבודה וכאב ושמחה וקושי. תהליכי גדילה מתרחשים שם, מרחב קדוש. אבל מה קורה כשאחד מבני הזוג לא יודע לקרוא את המערכת הרגשית של עצמו ואת המערכת הרגשית של בן או בת הזוג שלנו? אומקה דליבה, אנחנו מארחים היום אישה מופלאה בשם פנינה ארד, שעשתה תואר שלישי באוניברסיטה בקליפורניה, סקרמנטו. נכון, פנינה ארד? כן, היי אפרת, בוקר טוב, תודה שהזמנת אותי לתוכנית. תודה שבאת, כי את יודעת, אני אקריא בסוף התוכנית את מה שכתבתי על אותו מפגש שהוליד את התוכנית הזאת הבוקר. דיברנו על איך נשים מביעות את הרגשות שלהם, ומה קורה כשאת בוכה, כשאת צוחקת, כשאת צריכה, שישימו לב אלייך. מה קורה כשזה שהתחתנתי איתו יודע לקרוא את המצב הזה, אבל באותה סדנה כתבה לי מייל מישהי, אחרי שסיימנו אותה ואמרה, אני לא חושבת שבעלי בכלל יודע להבין מה קורה לי כשאני מביעה דמעות, צחוק, שמחה, התלהבות, עצב. וככה הגעתי אלייך, כי את בעצם כתבת ספר וגם מתעסקת מבחינה מקצועית שלך. כן, בהחלט, אני יועצת זוגית, מאמנת, מנחת קבוצות. אני מתמחה בעבודה עם נשים וזוגות שחווים קשיי תקשורת קיצוניים בזוגיות שלהם, והרבה פעמים זה יושב על הפרעת תקשורת לא מובחנת של אחד מבני הזוג. אני מדברת בעצם על מה שנקרא פעם אספרגר. היום זה כבר לא נקרא ככה, זה אוטיזם בתפקוד גבוה, אבל זה תחום שהמודעות אליו מאוד מאוד נמוכה, עד לא קיימת, ובעצם כל דור המבוגרים לא מובחן פורמלית, כך שלפעמים אפשר לחיות ככה הרבה מאוד שנים בלי לדעת במה מדובר. מחקר הדוקטורט שלי עסק במצבן הפיזי והנפשי של נשים שנמצאות בזוגיות עם גברים על הרצף האוטיסטי, ובעקבותיו גם כתבתי את הספר, החצי השני של הקשת, ואת הקורס המקוון, נשים בזוגיות על הרצף. ובניגוד למה שאנשים יודעים או חושבים, מדובר בתופעה שהיא מאוד נפוצה. אחד מתוך 40 אנשים הוא נמצא על הרצף. בלי שהוא בהכרח הוא הובחן בילדותו, והמשיך אל תוך חייו, אל תוך חיי משפחה,
בלי לדעת. לפעמים מגלים את זה דווקא דרך הילדים? כן, היום יש מודעות יותר גדולה לאבחון של ילדים על הרצף, ומדובר בהפרעה שהיא גנטית, היא תורשתית, היא מולדת, כך שבכל המקרים שיש ילד שהוא כבר מאובחן היום, אחד ההורים שלו על הרצף ולא מאובחן, ויכול להיות גם שזה מישהו מהמשפחה המורחבת, אבל זה לא הגיע משום מקום, אוקיי? יש עוד אנשים במשפחה, והיום יודעים שעל כל ילד מאובחן, יש סביבו לפחות 4 או 5 מבוגרים שלא הובחנו על הרצף. זה קצת לדעת כמו שהופכים גרביים לצד השני, אתה פתאום מגלה דרך, המון השקענו בשנים האחרונות, באבחון של ילדים, שמתגלים אצלם כל מיני קשיים בבית הספר או בחברויות, ואז אתה אומר, בוא נבדוק, בוא נאבחן, ואז פתאום, הפוך, דרך הילד אנחנו פתאום מגלים שאולי או אנחנו, או אחד מבני הזוג, הוא כזה. עכשיו, תגידי, דוקטור פנינה ארד. זה בסדר, אפשר לקרוא לי פנינה. אוקיי, פנינה. בעצם יוצא מצב שאנחנו רוצים להשקיע במשפחתיות שלנו, ב-well-being של בית, אווירה, שבת, חג, קדושה, בין הזמנים, יום חול, ומה לעשות, מערכת משפחתית היא מערכת שטעונים בה הרבה רגשות. זאת אומרת, שאם לא נדע לשתף רגשית בתוך המשפחה, יהיו לנו חיים כאילו לפעמים קצת הולכים וחוזרים מכונה, אנחנו חייבים רגשות, ואף אחד לא אשם פה, זאת אומרת, זה משהו שהוא מבחינה נורוביולוגית מולד, נכון? כן, עכשיו אנשים על הרצף זה לא אנשים שאין להם רגשות, יש להם רגשות, הרבה פעמים מאוד מאוד עוצמתיים, אפילו יותר משל האדם הממוצע, הקושי שלהם הוא לדבר את השפה הרגשית, להביע את הרגשות שלהם במילים, להכיל רגשות של אנשים אחרים. יש גם קושי להביע אמפתיה, לשים את עצמך בנעליים של מישהו אחר ולדעת איך הוא מרגיש. הקושי הוא הרבה פעמים בפענוח של שפת גוף, של הבעות פנים, של כל הניואנסים המאוד מאוד דקים, הרי רוב התקשורת עוברת בשפה שהיא לא מילולית. נכון. ואנשים מבינים את זה, לרוב. כן. וכאן יש קושי שהוא אמיתי, אוקיי? דברים שהאישה לפעמים בטוחה שאוקיי, הוא אמור להבין, לראות, לא, הוא לא שם לב, הוא לא מפענח, וגם אם הוא הצליח להבין את הרגשות שלי עצובה, או היא כועסת, או הוא לא באמת יודע מה לעשות עם זה. הקושי הוא אמיתי לגמרי, ובגלל חוסר הידיעה הזו, אז הרבה פעמים יש התעלמות, שזה נחווה מהצד השני, אז הוא אדיש, לא אכפת לו ממני, אני לא מעניינת אותו. פנינה, זה מה זה חשוב מה שאנחנו מדברות פה, כי זה יכול להיות מערכת של שנים, של אבא ואמא, שיש מריבות, כי לא שמת לב אליי, כי לא ראית אותי, או הפוך גם כמובן, למרות שיותר מצוי אצל גברים, נכון? כן, היחס הוא 1:4 בין נשים לגברים, על כל אישה מאובחנת יש 4 גברים, כך שמבחינה סטטיסטית זה מאפיין יותר גברים, לא יודעים למה. אוקיי. לי יש איזו תיאוריה שפיתחתי לעצמי בלי מעבדה, משהו מתוך התורה שלנו, את יודעת, היי היא סיומת של נקבה בעברית, ילד ילדה, פרפרה וכולי, נקבה יש לה יותר כניסות ויציאות, אנחנו יותר מוזנות מדיפוזיות, זאת אומרת מכמה אנחנו החוצה פנימה, כאילו יש לנו יותר אינטראקציות שתלויות בקיום של עצמנו דרך האחר, אני חושבת. כן, זה דומה גם לתיאוריה שלי, כי בסך הכל אינטליגנציה רגשית של נשים היא יותר גדולה משל גברים באופן כללי. אבל כאן מדובר באמת במשהו מאוד מאוד קיצוני, במוח הגברי שהוא ממש בקצה, לוגי, פרקטי, עובדות, אמת, זאת אומרת אין מקום בכלל לרגשות, וזה אפילו משהו שהוא מאוד מאוד מאיים. בגלל זה הרבה פעמים גם יש קושי בביסות של רגשות, אז זה יכול לנוע לשני קצוות, או לשתיקה והתעלמות, כשבאמת לא יודעים מה לעשות עם זה ומעדיפים לשתוק, או להתפרצויות זעם מאוד מאוד קשות, שיכולות אפילו לחוות בתור אלימות. אנחנו תכף נכנסות לזה, כי זה מרתק. גם הנושא, רגע שנייה, עוד למה גברים יותר, פחות
בין היתר גם בגלל תפיסה מהגן, כאילו, אתה גדול וחזק, אז מה אתה בוכה? אתה צריך להיות שם הגיבור, אז מה פתאום אתה מתפרק כשמשהו עצוב קורה? כאילו, זה גם משהו חברתי הרי. כן, אנחנו מלמדים ילדים מגיל קטן את הדבר הזה, לצערי. נכון. אני, אחד הבנים שלי, יש לי 5 בנים ו3 בנות, אבל אחד הבנים שלי באחת החופות של הבן האחר, מאוד בכה. ואז הוא ניגב את הדמעות והוא היה ככה בלא נעים לי. אז אמרתי לו, מה, ממי? אחר כך. אז הוא אומר לי, לא, פדיחות שהילדים, הבחורים מהישיבה, יראו אותי בוכה פה, מתרגש מחופה. זה מרגש מאוד. זהו, וזה הביא אותי גם לכתוב על הנושא הזה, וגם לדבר על זה שלגברים יש מערכת רגשית מוסתרת שם לפעמים, אבל לא על זה אנחנו מדברים כאן, אנחנו מדברות כאן היום. על משהו קיצוני, וזאת גם אחת הסיבות, דרך אגב, לזה שאנשים מבחוץ, הרבה פעמים לא רואים את הדברים האלה, כי גברים לא אמורים להראות באמת רגשות, או זה בסדר, זה נחשב נורמטיבי, זאת הפרעה סמויה, זאת אומרת, אנשים הרבה פעמים נראים רגילים לכל דבר, הם עובדים, הם מתפקדים, הם מתחתנים, הם מקימים משפחות, ואנשים אוהבים אותם, זה יכול להיות אנשים שהם מופנמים ושקטים ולא מדברים הרבה, אבל מצד שני הם יכולים להיות אנשים מאוד מאוד ורבליים, שהפכו אפילו את התקשורת ככלי עבודה שלהם, זה יכול להיות מרצים באוניברסיטה, זה יכול להיות אנשי תקשורת, זה יכול להיות אנשים שמאוד מאוד רהוטים. הקושי הוא בעיקר בתקשורת הרגשית. אז מאיפה צריך להפגין את התקשורת הזו? רק בבית, רק מול האישה, מול הילדים. אז הרבה פעמים הסביבה, כשנשים מתלוננות על הקושי שלהם, על החסך הרגשי המאוד מאוד גדול שלהם, הסביבה לא מבינה, מה את רוצה? יש לך בעל מקסים ומהמם, כל אחת הייתה רוצה בעל כזה, ואז הן לאט לאט מתחילות להרגיש שאולי באמת הן מגזימות, אולי הציפיות שלהן מוגזמות מחיי הנישואים, אולי בכלל משהו לא בסדר אצלן, ולאט לאט הביטחון שלהן מתערער במה שהן יודעות ומרגישות, שזה לא תקין, שמשהו באמת חריג קורה בקשר שלהן, ואם כל הסביבה לא רואה את זה ורק הם, אז אולי משהו לא בסדר אצלם. וואי. ואז הן מתחילות להרגיש פנימה השמות? השמות. כן. או שומעות על כל מיני סיפורים במשפחות אחרות של כזה בעל רגיש, או כזאת מערכת יחסים מופלאה, ולהם אין את מי לשתף, הן מתחילות אפילו אולי עצב וכל מיני... כן, זה בעצם מה שחקרתי במחקר הדוקטורט שלי. וזה מה שמצאתי, זאת אומרת, זה היה מחקר מאוד מאוד גדול, זה המחקר האמפירי הראשון בעולם, שבדק את הנושא הזה, וזה היה מחקר גדול שכלל 648 נשים שחולקו ל3 קבוצות, קבוצה אחת של נשים שיש להן בעל ממש מאובחן על הרצף, קבוצה שנייה של נשים שחושדות שהבעל שלהם הוא על הרצף, וקבוצת ביקורת. ומה שמצאתי זה הרבה דיכאון, ממש. כל התוצאות, דרך אגב, היו ממש מובהקות מבחינה סטטיסטית. דיכאון, רווחה נפשית מועטת, גם מחלות כרוניות ואוטואימוניות, הרבה יותר אצל נשים שגם הבעל מאובחן וגם חושדות בהבחנה, לעומת נשים בזוגיות רגילה. גם אלימות בעיקר לא פיזית, אלא פסיכולוגית. כי אנחנו הרבה פעמים נוהגים לקרוא לאלימות רק עם מכות פיזיות, וכאן זה בעיקר אלימות שהיא פסיכולוגית, שהיא יכולה להיות אלימות מילולית או כלכלית, והיא סמויה. היא סמויה, הרבה פעמים זה מאוד מתעתע, כי נשים לא באמת יודעות להגיד שמה שאני חובה זה אלימות. והם גם לא רואים את עצמם בתור בעלים אלימים, זאת אומרת, הם רואים את עצמם בתור, הרבה פעמים הם באמת גם אנשים מאוד מצליחים, יש להם אינטליגנציה שכלית מאוד מאוד גדולה, אפילו הרבה יותר גבוהה מהממוצע. הם הרבה פעמים גאונים ומחוננים, ואנשים מבריקים מבחינה שכלית, והם לא עושים את זה בכוונה. זהו, זה חשוב לי להגיד, שהם לא עושים את זה בכוונה. כן. כי לפעמים הם גם מגיעים למערכת הנישואים, בלי שהם יודעים מה יש להם. זאת אומרת, בלי שאף אחד
הגדיר אותם אי פעם, או לא הייתה שימת לב, זה חשוב לי שנגיד שזה טוב לב נטו, זה לא קשור אל משהו בתוכם שרוצה לעשות ככה, להפך. הרבה פעמים מדובר באנשים שהם מאוד מאוד טובים, הם טובי לב, הם אוהבים לעזור, הם מתנדבים בכל מיני מקומות, אין להם כוונות רעות. ואספרגר בעצם נכנס לראשונה לספר ההבחנות הפסיכיאטריות בשנת 94. כך שלפני זה לא הייתה בכלל מודעות לקריטריונים האלה, ומשנת 2013 שינו את ההגדרה, זה כבר חלק מהספקטרום האוטיסטי, שחילקו אותו לשלוש רמות חומרה, לתפקוד גבוה, בינוני ונמוך. כך שבעצם בכל הדור המבוגר, בני ה-20 פלוס, הם לא מאובחנים, כי לא ידעו על זה בזמנו. אז נוצר מצב שיש לזה אפילו שם בספרות המחקרית, קוראים לזה הדור האבוד. כן. אז בואי נהיה בשעה הזאת בהבנה של מה קורה באמת כשאין הבחנה, ואיך מריבות אפילו בין בני זוג יכולות להיווצר, כי אתה לא מקשיב לי, אתה לא שומע אותי, אתה לא מבין מה אני מרגישה, כשזה אנורמטיבי, זאת אומרת שבאמת הוא לא יכול, בואי נדבר על זה בשעה הזאת, ואחר כך נלך ונתפתח יחד על מה כן אפשר לעשות, ואיך כן אפשר לחיות עם זה, וזה גם חלק מההתמקצעות שלך, פנינה, על איך בכל זאת אפשר כן להיות משפחה בתוך המהלך הזה, כי יש הרבה ידע שכבר נצבר. חשוב לי רק להגיד לגבי המאפיינים, זה לא רק זה, זה לא רק הרגש, יש הרבה פעמים, לתוך הנושא של התקשורת, נכנסת גם הבנה, הרבה פעמים חוסר הבנה של סיטואציות חברתיות. מה עושים, מה אומרים בכל מיני סיטואציות, הרבה פעמים הם אומרים את הדבר הלא נכון, דברים שלא אומרים, ואנשים מאוד נפגעים. כאילו חוסר טקט? חוסר טקט מוחלט, כן. כשזה נעשה באמת בתום לב, לא מתוך כוונה לפגוע באדם שעומד מולי. אז הנושא הזה הרבה פעמים מביך מאוד להיות עם בן זוג שפוגע באנשים אחרים. הנושא הזה גם הרבה פעמים גורם לבידוד חברתי. אנשים מתרחקים, הם לא רוצים להיות עם בני הזוג, או שבת הזוג הרבה פעמים כבר לא רוצה, כי לא נעים לה להתמודד עם הדבר הזה. הקושי החברתי הוא גם כי לאנשים על הרצף מאוד קשה להיות בחברה. הרבה פעמים קשה להם עם האינטראקציות האלה, אז הם מתרחקים ורוצים להתבודד, ולא רוצים להתארח, להיות עם אנשים, הם מעדיפים להיות לבד בבית, הם צריכים הרבה מאוד זמן פנוי, מרחב לעצמם, שזה משאיר את האישה ואת הילדים מאוד בודדים. ואולי לפעמים היא גם אומרת, וואי, הוא עושה לי כאלה בושות בחברה, במשפחה, שעדיף לי בכלל לא להתראות איתם, כאילו אני מצילה את עצמי ככה גם. לגמרי, הרבה פעמים הבידוד מגיע ממנה, כי זה לא נעים, אוקיי? אנשים שמאוד ורבליים, ויכולים לדבר שטויות, או בדיחות שלא מצחיקות, או לפגוע, זה לא נעים, והרבה פעמים הם לא מבינים, גם כשהאישה אומרת להם, הרי, והיו לי זוגות כאלה דרך אגב, שהיא אומרת שהוא מביך, ואז אומר, מה, אני אשאל אם פגעתי, או אם זה, ואנשים כששואלים אותם, הרי לא נעים להם, הם אומרים, לא, הכל בסדר, ואז הנה, את רואה? בדיוק, גם יש לו הוכחות לזה עכשיו, שהיא מדברת שטויות, והכל בסדר, בקיצור זה מין מבוי סתום, אבל זה הפן הראשון, התקשורת. הפן השני, הקריטריון השני של האוטיזם, זה הנושא של חזרתיות. זה צריך לבוא ביחד כדי שזה יהיה אוטיזם. חזרתיות זה יכול להיות או ממש דפוסי התנהגות, פעולות חזרתיות, ממש ברמה של OCD, דברים שעושים שוב ושוב ושוב, וזה יכול להיות גם מיקוד באיזשהו תחום עניין מאוד מאוד צר, שאפשר לעסוק בו הרבה שעות. עכשיו, אני שמה לב, יש לי לקוחות גם חילוניים וגם מהעולם החרדי, שהרבה פעמים הדברים שמובנים בתוך הדעת, הם כוללים הרי הרבה חזרתיות, נכון. הרבה עיסוק בתנ"ך, בתורה, שהם דברים מאוד מקובלים ונורמטיביים, ואפילו בן אדם יכול להיות, הוא נחשב עילוי בתורה, או הופך את זה למקצוע כמו רב, וזה שם, ואז הוא מתעל את זה לזה. או נטילת ידיים, לגמרי. מהפעם אנחנו שומעים על זה כל מיני תופעות OCD כאלה. לגמרי, אז כן, שטיפת ידיים, הנושא של לסגור דלתות, תיקים, הרבה פעמים תיקים גופניים,
זה גם קורה. אבל לא בהכרח, נכון? זאת אומרת, האמירה של הוא לא מבין אותי, או חוסר יכולת רגשית, כמו שדיברנו קודם, יכולה לבוא גם בפני עצמה, או חייבים את הכל ביחד. החזרתיות זה חלק מזה, זה שני הקריטריונים, זה גם התקשורת הרגשי, וגם משהו חזרתי, שזה יכול להיות מיקוד בתחום עניין כמו העבודה, מישהו שתיאל את זה לתכנות מחשבים ועובד בהייטק, זה יכול להיות התמכרות לספורט, זה יכול להיות גם התמכרויות שהן בעייתיות, כי האלמנט ההתמכרותי והחזרתי הוא שם, והרבה פעמים, אבל זה מתועל למקומות טובים, אנשים יכולים להיות מאוד מאוד מצליחים בעבודה שלהם, כי הם תיעלו את זה לשם. יש הרבה רופאים ואנשי הייטק ורואי חשבון. זאת אומרת, אנשים גדולים במעמדם, כן. אבל יכול להיות שהם לא מבינים ניואנסים שצריך אותם כל כך בשביל בית. לגמרי, כן. ועכשיו בנוסף לזה, אלה שני הקריטריונים המרכזיים, אבל ל-70% מהאנשים על הרצף יש הפרעות נלוות. ל-70% מהם יש הפרעת קשב וריכוז, ויש לקויות למידה, כמו דיסגרפיה, דיסקלקוליה. ההיפראקטיביות דרך אגב של הקשב וריכוז, זה הרבה פעמים מגיע ביחד עם זה, ממש OCD. זה יכול להגיע עם הפרעות שינה, עם הפרעות אכילה, עם חרדה, עם דיכאון, ועם הפרעות אישיות שונות. וכל הדברים האלה הנלווים, כל הרשימה הזו שעכשיו עשיתי, זה דברים שהם קלים לאבחון. כמעט כל פסיכולוג יודע להבחן את הדברים האלה, ומה שקורה זה שהרבה פעמים ההפרעות הנלוות מאובחנות, והאוטיזם נשאר סמוי ברקע, ולא מאובחן. אז אנחנו יוצאות עכשיו להפסקת פרסומות. פנינה, דוקטור פנינה ארד, מדברות על זוגיות, כשאחד מהצדדים הוא על איזשהו רצף, על הרצף האוטיסטי, מדברות על הרבה תופעות, אבל בעיקר על חוסר יכולת רגשית להרגיש את האחר. בואי נגיד לפני שאנחנו יוצאות לפרסומות, שנכון, אמרנו שהיחס הוא 1-4, אבל אני פוגשת גם זוגות שהגברים אומרים, היא לא מבינה, היא פשוט, אישה היא דבר רגיש, ודווקא כאן אצלנו זה הפוך. גם נשים על הרצף לגמרי. בדיוק. אז יאללה, אומקדליבה, פרסומות ואנחנו חוזרות. אומקדליבה, אנחנו בשיחה מרתקת עם דוקטור פנינה ארד, על זוגיות משפחה יהודית אחת, ובה, אחד מהצדדים, לא מבין רגשית את מה שקורה אצל הצד השני. היינו לפני הפרסומות ברשימה שאת נתת לנו עם מה זה חייב לבוא גם, ההגדרה הזאת, שדיברנו על חזרתיות, דיברנו על הפרעות אחרות. איזה מדהים זה, פנינה, שפעם התייחסו לכל הפרעה לחוד, נגיד הפרעת אכילה, הסתכלו על הכחול. גם היום דרך אגב, הרבה בנות שמאובחנות עם הפרעות אכילה, אנורקסיה, בולימיה, הן על הרצף, והן לא מאובחנות על הרצף, אז פשוט מטפלים בהפרעת האכילה, שמאוד ברורה. אוי, כואב הלב, כי הכל כל כך אותו אדם, ובתוכו מתרחשים כל הדברים. מאוד בעייתי. פנה אליי ממש השבוע זוג עובדת סוד, שהילדה שלהם במצב קשה, עם הפרעות אכילה קשות, והם יודעים עכשיו שהיא על הרצף, היא הובחנה לא מזמן, אני אומרת ילדה, אבל היא כבר בת 26, כן, היא מבוגרת, והם אמרו שבשום מקום לא מוכנים לטפל באשפוז גם וגם וגם, במכלול הבעיות, כי אין דבר כזה, לא יודעים לעשות את זה. זה מדהים, כי ראיינו פה לפני כמה שבועות את דוקטור אורית וולף, ואצלה פגשתי את פרופסור צ'חנובר, שחוקר, זוכה פרס נובל, חוקרת תרופות לסרטן ותרופות למחלות ניווניות, והרפואה הרי הולכת אל מקום שהוא יותר פרטי, שהוא יותר אישי, שהוא יותר הסתכלות על החולה, וזה מתכתב בדיוק עם הדבר הזה, שהפרעת אכילה היא לא איזה, או אפילו הפרעת רגש במרכאות, אוטיזם על הרצף, זה משהו שהוא כל כך אישי, בתוך אותו אדם, בסוף זה אולי נראה כמו הפרעת אכילה, אבל זה היה אולי חוסר שמיעה מצד המכלול המשפחתי של אותה ילדה כבר שנים אחורה, שרצתה, ניסתה להביע משהו ולא הצליחה, בגלל הפרעת... כן, ואצל בנות, הן הרבה פעמים נופלות אפילו עוד יותר מבנים בין הכיסאות, כי בנות... הן יודעות מגיל צעיר לחכות את הסביבה. אז הן לומדות מאוד מאוד מהר הרבה פעמים, והן כן מצליחות להשתלב אפילו טוב.
בחברה, לפעמים הן גם מאוד מקובלות, ומסתכלות, הן תופסות לעצמם את הילדה המקובלת, וממש מתבוננות, צופות בה, ומחקות את ההתנהגות שלה, לומדות מה צריך לעשות כדי להיות מקובלת. ואז יש להם חברות, ואנשים אוהבים אותם, ואף אחד לא באמת יודע שיש בעיה. עכשיו, גם אצל גברים, יש יכולת של פיצוי והסתגלות, ככל שגדלים, אנשים שכן מצליחים, אני מדברת הרי על התפקוד הגבוה של הרצף, זה אנשים שלמדו, שפיתחו לעצמם גם בלי עזרה, כל מיני אסטרטגיות של פיצוי. טכניקות כאלה. כן, והם כן משתלבים, וכן יש להם חברים, והם כביכול בסדר, אף אחד לא מרגיש את הקשיים, אבל ככל שגדלים, אז התביעות מהסביבה כמובן גדלות, בטח כשמתחתנים, וכשנולד ילד ראשון, שזה משבר אצל הרבה זוגות, להסתגל למצב החדש, אבל אצל אנשים על הרצף, זה יכול להיות משבר ממש ממש חמור, כי יש להם קושי עם שינויים, קושי מאוד מאוד גדול עם שינויים, הם צריכים את השגרה שלהם, הם מאוד נוקשים, השחור לבן, ואז פתאום העולם מתהפך, וצריך לגדל תינוק, והרבה פעמים זה פעם ראשונה, כשהאישה שמה לב שמשהו כאן לא תקין, לא בסדר, כשנולד ילד. זה לוקח לה לפעמים המון שנים, כדי להבין שהיא בחוסר סיפוק של הצרכים הרגשיים שלה. לא, היא מבינה די מהר, אבל היא לא יודעת מה זה, מה הבעיה, היא לא יודעת לתת לזה שם, היא לא יודעת שזה קיצוני וזה לא בסדר, כי אם היא משתפת חברות, וכולם יגידו לה, כל הגברים אוטיסטים, כולם אותו דבר, אז היא חושבת, אוקיי, אז אולי אני מצפה ליותר מדי, ואז ממש יש לזה שם בפסיכולוגיה, אפקט קסנדרה, כשאנשים חווים סבל ומצוקה מאוד מאוד גדולים, אבל נתקלים בחוסר אמון מצד הסביבה, מצד אנשי מקצוע. אוי, זה מאוד קשה, אפקט קסנדרה. את הספר שלי הקדשתי דרך אגב לכל הקסנדרות. וואו, בואי נגיד עוד פעם, שאפקט קסנדרה הוא בעצם שם לזה שאדם מרגיש איזושהי מצוקה רגשית או אחרת, והאחר לא מבין אותו, האחר שהוא גם לפעמים איש המקצוע, ששולל בעצם. הסביבה לא מאמינה. אין תיקוף. אין תיקוף בכלל. וזה מה שרציתי לעשות בעצם בספר שלי, לתת תיקוף לאנשים האלה, לתת שם, להבין שמה שהם חוות הוא אמיתי, שהן נורמליות, כי הרבה פעמים הם גם חוות גזלייטינג מצד בן הזוג, הוא אומר לה, את רגישה מדי, את לא נורמלית, את לא שפויה, את לא, והיא מתחילה להאמין. אני מקבלת פידבקים מנשים הרבה פעמים, שהצלתי להן את השפיות, שפתאום הן מבינות שזה אמיתי. בואי נעשה כאן איזושהי הבחנה בין תופעה כזאת, גזלייטינג בתוך בית, שזה יכול לבוא בצד של מקור הגזלייטר, ממקומות שונים, זה לא מקרה שאנחנו מדברים מדי פעם על הפרעת אישיות נרקיסיסטית, זה לא, זה בא ממקום אחר, נכון? כן, אבל המיקוד העצמי הוא מאוד מאוד משותף לנרקיסיזם ולאוטיזם. זה אנשים הרי שמתקשים להביע אמפתיה, מתקשים לראות את הצד השני, להבין כוונות, מחשבות של אנשים. הרבה פעמים נשים חושבות שיש להם בעל שהוא נרקיסיסט. שם אבל ההבדל הוא, בדרך כלל אנשים נרקיסיסטים הם מונעים מגדלות, הם רוצים שיריצו אותם. יעריכו, יחשבו, וואו. כן, עכשיו גם אנשים על הרצף, הרבה פעמים כשהם מאוד מאוד מצליחים בעבודה שלהם, הם כן מחזיקים מעצמם, יש להם ביטחון עצמי, הם כן חושבים שהם יודעים יותר טוב מכולם, זה בא ממקום אחר, זה בא ממקום שקשה להם לראות עמדות ודעות של אנשים שהם חושבים אחרת מהם, גם ממקום של חוסר, בילדות. גם נרקיסיזם מגיע משם. זה. כן. אבל בנרקיסיזם אין את הנושא של חזרתיות. זהו. אנשים נרקיסיסטים הרבה פעמים עושים את זה מתוך כוונה רעה. יש שם כן מסוגלות, זאת אומרת, אני יודע מה את צריכה, אני יודע מה את רוצה ממני, אבל אני לא רוצה לתת לך את זה. אני שם את עצמי ואת הצרכים שלי במקום הראשון. בדיוק, לכן רציתי שנעשה כאן את ההבחנה הזאת. ואנשים על הרצף, זה לא בא משם. נכון, זה לא בא משם. מצד שני, נשים מתקשות להאמין. זאת אומרת, הרבה פעמים נשים שנמצאות בזוגיות כזו, חושבות שהבעל באמת מונע מרוע, שהוא לא באמת רוצה, מתקשות להבין שהוא לא באמת מבין, או אין לו כוונה רע, גם אם הוא אומר את זה, הן לא מאמינות. תנסי להסביר לנו, אם אפשר, החוצה, דרך
ההסבר הוורבלי שלך, מה קורה במוח של אדם עם אוטיזם על הרצף, כאילו איפה נמצא הרגש, ואיפה נמצא אני, ואיפה נמצאת הנגישות? אוקיי, הנגישות לרגש היא לפעמים לא קיימת. זאת אומרת, הרגש הוא שם, אבל אין נגישות אליו. אין יכולת, ולפעמים זה גם בכוונה. זאת אומרת, הוא שם מחסום כי הוא נפגע הרבה פעמים מזה שהוא לא יודע מה להגיד, והוא מקבל פידבקים שליליים מהסביבה. יורדים עליו. כן, הרבה פעמים מדובר בילדים שהם דחויים, כי הסביבה כן מרגישה את זה, כשזה קיצוני, כשממש לא מבינים סיטואציות חברתיות, אז הם דחויים, אז הם מנסים לא להרגיש כדי, זה סוג של מנגנון הגנה, הרי להגן על עצמנו מפני פגיעה, אחרת הפגיעה יכולה להיות מאוד מאוד קשה, אז הם לומדים לשים את המרחק בין הרגש, בין עצמם, ומתנהלים, הם מאוד משימתיים, מאוד פרקטיים, מאוד, והרבה פעמים לוקחים את מה שאומרים להם בתור, זה מה שאמרו, זה מה יש, זאת אומרת, בלי להבין כוונה נסתרת. אם אישה למשל תגיד, טוב, אז תעשה מה שאתה רוצה מתוך, כאילו, אז כן, הוא יעשה מה שהוא רוצה, או אם היא תגיד לו מתוך כזה, לא צריך, אל תעשה את זה, כשהיא מתכוונת לכן תעשה את זה, הוא לא יבין. אין לו ניואנסים? יש את הליטרלי, אמרת, אל תעשה את זה, אז אני לא, את אמרת, זאת אומרת, אחד הדברים שמאוד מאוד חשוב להיות עם אנשים על הרצף, זה מאוד מאוד ברורים, נשים הרבה פעמים נוהגות לדבר במין דיבור עקיף כזה. כללי. תעזור, תעשה את הסלון. גם עקיף, לפעמים בתקווה שיבין את הרמזים, תגיד לו, הבית הפוך. אוקיי, זו עובדה מעניינת, אבל אם לא אמרת שאת מצפה שאני אבוא ואני אעשה דברים, ואפילו להיות ספציפית מה אני אעשה, לא סתם בוא תסדר, כי זה נורא כללי, הם צריכים הרבה פעמים הוראות הפעלה מאוד מאוד מפורשות. כמו ילדים קצת. לגמרי, והרבה פעמים נוצרת דינמיקה בזוגיות כזו של כמו אמא וילד, שזה דינמיקה מאוד מאוד בעייתית. אנחנו יוצאות שוב להפסקת פרסומות, ונמשיך לדבר על זה. את יודעת, זה קצת כמו שאישה אומרת, אני מצפה ממך שאתה תעשה, שאתה תראה אנחנו יוצאות, אבל את יודעת, עולה במחשבתי רב יקר אצלנו, שיהיו הדברים לעילוי נשמתו, שקוראים לו הרב שמחה כהן, שדורות של משפחות כאן גדלו לאור דברים שהוא כתב ואמר, ואני זוכרת תמיד משהו חזק שלו, שהוא היה אומר, מה אישה הכי צריכה בבית? אישה הכי צריכה שידעו כמה קשה לה. זה נכון, האמפתיה הזו, היא עושה הרבה. בדיוק, ואדם על הרצף לא ידע בכלל איך להביע חזרה את הדבר הזה. אתה יודעת מה הוא אמר על גברים? מה הוא אמר? שזה מקסים. הוא אמר, וגברים צריכים לדעת שאת מאושרת. נכון, אחד הדברים שהרבה פעמים מפריעים לגברים, כאילו מבחינתם הזוגיות בסדר, הכל בסדר, מה שמפריע לו זה התלונות שלה, שהיא לא מרוצה, היא לא מאושרת. מאשימה אותו? כן, שהיא מתלוננת, אם היא לא הייתה מתלוננת, מבחינתם הכל היה טוב. אז הפסקת פרסומות, דוקטור פנינה ארד, מדברות על זוגיות בצל, אחד מהצדדים על הרצף האוטיסטי, תכף חוזרות. קדליבה, אנחנו בחלק השלישי של השעה הראשונה שלנו, מדברות היום. שיחה חשובה עם דוקטור פנינה ארד על זוגיות בצל, אחד הצדדים, 1-4, אמרנו, ככה זה בטבע, אדם בתוך המשפחה, על הרצף האוטיסטי, מה קורה כשזה מופיע בזוגיות. אז לפני הפרסומות דיברנו על זה שבעצם האחר לא מבין, באמת לא מבין את מה קורה בתוך הלב של האישה שלו, או הפוך. דיברנו על מה קורה כשתסדר את הבית, שזה כללי מדי, זה עוד עניינים טכניים של לתקתק יום ולהכין דיברנו החג. על זה שנוצרת דינמיקה של עם הילד, בזוגיות כזו, נכון. שהיא נותנת לו הוראות מפורשות, זה משפיע על כל העניין המנטלי אחר כך, כי כאילו... ברור. בואי נגיד שזה משפיע על כל המערכת הרגשית של המשפחתיות בכלל אחר כך, כי אם אני רוצה להתחבר
עם שיחה של איך היה לי אפילו בעבודה, או מה קורה לי כשאני משמינה, אז אם אין לי את מי לשתף והוא יבין את הרגשות שלי, אז אני כאילו הופכת להיות קצת מרוחקת ממילא, ואז מחפשת חברות שיקשיבו לי, או דברים כאלה. כן. תגידי רגע, אני חושבת על באמת עניינים של סדר, בוא נארגן את הבית מבחינה טכנית, אבל מה קורה בעולמן הפנימי של נשים שזקוקות באמת יותר להבנה רגשית? הנה אנחנו הולכות לקראת סוף השעה הראשונה ולשעה השנייה תכף אחרי ההפסקה הבאה שלנו. אז מה כן? כי כן אפשר לחיות חיים שמחים ומאושרים בתוך המערכת הזאת. או שאת מסתכלת עליי ככה, אז לא. אפשר לחיות חיים מאושרים, צריך להבין שזו לא תהיה זוגיות רגילה אף פעם, אוקיי? זו זוגיות שהיא שונה. יש דברים שהם באמת נוירולוגיים, שלא ניתנים לשינוי, אבל בגלל שבתפקוד הגבוה על הרצף מדובר באנשים מאוד אינטליגנטיים, עם כושר למידה טוב, אז כמו שהם יכולים ללמוד כל דבר אחר שהם החליטו שהם רוצים ללמוד, ואני כן מדגישה את העניין של הרצון והמוטיבציה כאן, אז גם כאן, זאת אומרת, לא לי ולא לאף אחד אחר אין איזה כדור פלא שיכול לגרום למה שלא קורה באופן טבעי לקרות, לצערי עדיין לא המציאו את הדבר הזה, אבל אפשר לעקוף את זה בדרך קוגניטיבית התנהגותית, ממש ללמד אותם אסטרטגיות וכלים תקשורתיים חדשים, להבין גם איפה הבעיה שלהם, ואז ללמוד, לשאול, אוקיי? לשאול שאלות, האישה תגיד, צריכה להיות עבודה זוגית משותפת, כן? צריך לרצות, לשאול, לדעת איך אפשר לעזור, מה הוא צריך לעשות עכשיו, מה יכול לעזור לה בכל מיני מצבים, צריכה להיות כאן נכונות, והיא תצטרך להגיד לו. העבודה היא של שניהם. עכשיו, גם בנושא של מגע, אחד הדברים של האנשים על הרצף מאוד מאוד קשה, יש להם קשיים בביסות חושי. הרבה פעמים זה ממש מוגדר ככה, זה יכול להיות כמו שילדים קשה להם עם חול וסמיכה מצמר. בדיוק, זה חלק מזה. זאת אומרת, זה יכול להיות תת רגישות או רגישות יתר לכל מיני דברים כמו אור או רעש או חום, קור. בדים מסוימים לגמרי. נכון, דוקטור פנינה ארד, לפעמים בכל המערכת כולה של משפחה וכל מה שזה כולל, לא יכולים לקרות דברים מסוימים כשאישה צריכה רגשות, שאישה צריכה מילה טובה, שאישה צריכה מחמאה, זאת אומרת... כמובן, זו אינטימיות, אוקיי? כל הדבר הזה של חיזור, של מילה טובה. הסטייפלר הקדוש הוא אבא של רב חיים קניבסקי, זכר צדיק וקדוש לברכה, מדבר הרבה על הקשר בין המילים הטובות והאור המשותף שיוצא בין זוג שהתחתן לבין מערכת שתשלים את השמחה של הבית הזה. כן. ושאתה לא יודע לעשות את זה, אז יהיו שם טאקלים וחבל. תגידי, אמרת קודם על היכולת הלימודית של אנשים עם אוטיזם על הרצף? כן. זאת אומרת שכשבאים ואומרים נכון, תשמע, זה משהו שאתה חייב ללמוד לעשות אותו, בשביל שהמשפחה הזאת תהיה משפחה חמה, שמחה, נכונה, שמסבירים את זה נכון, מטפל זוגי טוב, מטפלת זוגי טובה, יש נכונות ללמוד. אני הולכת על תקוות קדימה כזאת עכשיו. זה נורא קשה לי לתת על זה תשובה כללית. נכון. כי כל מקרה לגופו, יש כאלה שמאוד שמחים ללמוד, וכן יכולים להצליח, וכן להגיע למקום של זוגיות מאוד מאוד טובה, ויש כאלה שלא, גם שזה יושב על התנגדות, אצלי הכל בסדר. אנחנו מסיימות את השעה הזאת, וואי פנינה מרתק, שזה, רק זה, הזנב הזה, זה באמת הבדל אולי בין מה שדיברנו קודם על שיתוק רגשי ממקור נרקיסיסטי, לשיתוף רגשי ממקור אוטיסטי, שפה אני רוצה, ותנו לי לדעת איך. אם אפשר להוסיף עוד משהו לפני שאנחנו יוצאות להפסקה, הרבה פעמים גם החבר'ה הצעירים שכבר מאובחנים היום, אז לפעמים זה שיש כבר אבחון ואני על הרצף, זה לאו דווקא אומר שאני רוצה ללמוד אחרת, לפעמים יש ציפייה מבת הזוג,
אוקיי, אני על הרצף, זה מה יש, קבלי אותי כמו שאני, תלמדי את, תעשי את את ההתאמות אליי, ואני לא מתכוון להשתנות. יש גם התנגדות שהיא לאו דווקא אצלי הכל בסדר, אלא גם מתוך הבנה שיש לי בעיה, אבל זהו, זה מה יש. מאתגר פה, מאוד בעייתי, כי בניגוד לסיטואציה שיש ילד או ילדים על הרצף, ששם באמת ההתכווננות צריכה להיות מההורה לילד, ועבודה חד צדדית, פה בזוגיות זה לא יקרה, העבודה צריכה להיות של שני הצדדים. וואו, מרתק פנינה. פנינה ארד, דוקטור פנינה ארד, זוגיות עם מישהו בתוכה על הרצף האוטיסטי, ומקדליבה, נפגשות בשעה השנייה. קדליבה עם אפרת ברזל. קדליבה, אנחנו בשעה השנייה מדברות היום, דוקטור פנינה ארד ואני, על משפחה שיש בה זוגיות, כשאחד מהצדדים הוא על הרצף האוטיסטי והוא לא מבין רגשית מה אני רוצה ממנו, למרות שאולי הוא רוצה, אולי הוא כבר לא רוצה, כמו שאמרת בשעה הקודמת, שיש אנשים שזהו, ככה באנו אל המקום הזה. בואי נגיד מילה אחת על הילדים, זאת אומרת על ההורות של אותו הורה שהוא עם אותה התמודדות על הרצף האוטיסטי, ועכשיו השקענו בזוגיות, תכף נחזור אליה, אבל מה קורה מול הילדים? זאת אומרת, ילד בא והוא מביע רגש מול הורה, ואמא נגיד מבינה בדיוק מה הילד מרגיש, והאבא לא. ואז הוא עונה, ואז נהיות עניינים של חינוך. מריבות ואי הבנות, וכן, יש הרבה קונפליקטים בנושאי חינוך, בין זוגות כאלה. אנשים על הרצף, גם כשהם הורים מאוד טובים מבחינה טכנית ושותפים ופעילים, הם מאוד מתקשים לתת מענה לצרכים הרגשיים של הילדים, בדיוק כמו שהם מתקשים לעשות את זה בתוך זוגיות. אבל לא תמיד הם גם עושים את הדבר הטכני הזה, זאת אומרת, הרבה פעמים הם מתנערים מהאחריות שלהם, ונשים מוצאות את עצמם ממש כמו אמהות חד-הוריות, בלי שותף, בלי פרטנר, כשכל העול וכל המעמסה נופלת על הכתפיים שלהם, גם מבחינת תחזוקת הבית, גם מבחינת גידול הילדים, שזה משהו נורא נורא קשה, נורא נורא תובעני. גם אולי סוגיות בחינוך לא מקבלות את אותו, מה שנקרא בממלכת סדנאות ההורות, חזית אחידה, בין אבא ואמא. נורא קשה להגיע לחזית אחידה בזוגיות כזו, כי בכלל נורא קשה לפתור קונפליקטים, הרי כדי לפתור קונפליקט צריך לדבר. נכון. ואנשים על הרצף לא אוהבים לדבר, הם מתחמקים מזה. אז הרבה פעמים יש שם או שתיקה והסתגרות ואין בכלל דיבור על הנושאים האלה, או שזה מגיע לפיצוץ, לריב מאוד מאוד גדול, ובזה זה נגמר, ואז מטטים את זה מתחת לשטיח וממשיכים הלאה. אין באמת הידברות אחר כך. כל הנושא של שיחה זוגית, שיתוף, דיבור רגיל, יומיומי, עוזר להם. זה משהו שנורא קשה להם אפילו להבין את הדבר הזה של small talk, של איך היה היום, בוא נשתף אחד את השני. לגבי ילדים, הם לא שם הרבה פעמים, ויש גם רשלנות, לפעמים כשמדובר בילדים ממש ממש קטנים, קשה להם להבין מה מותאם לגילאים מסוימים אצל ילדים, כך שלפעמים הציפייה שלהם מילד היא לכל מיני התנהגויות שלא הולמות את הגיל, שזה באמת לא מתאים, שאנשים יודעים באופן אינסטינקטיבי, שאי אפשר לדרוש נגיד מילד בן 3, X או Y, והם דורשים. כמו קצת כדור שלג כזה, כי נגיד שאת מלאת רצון טוב, ואת שומעת באיזשהו מקום, סדנה, קוראת כתבה בעיתון, שומעת תוכנית ברדיו, אומרת, לכי תדברי, יאללה, עכשיו עושים שיחה, ואת קובעת ומכינה את כל מה ותקרא לזה שיחות מרפסת, מכינה, מדליקה נר לעילוי נשמת או לא לעילוי נשמת, או סתם לאווירת הפנק שווי, ומכינה הוגה או תה או יש שקט, והילדים לא, ובוא נדבר על זה. ואת מלאת רצון טוב, אבל את נופלת לאכזבות, כי דבר ללמפה, והוא בכלל הוא לא איתך באותו תדר. בוא נדבר על זה, זה משפט מאוד מאוד מפחיד.
בגלל זה אני חושבת שזה לא משהו שנשים יכולות לעשות לבד. הרבה פעמים נשים הולכות לטיפול כזה או אחר, ואפילו לטיפולים זוגיים לבד. אומרים להם, בואי, אם את תעשי שינוי, יקרה שינוי בזוגיות. זה לא עובד עם אנשים על הרצף. ואני פוגשת כל כך הרבה נשים שהשקיעו שנים בהרבה טיפולים וניסיונות, וניסו אסטרטגיה כזו ואסטרטגיה. זה לא עובד, צריך שיתוף פעולה, צריך שניים. צריך שהוא יהיה חלק מזה. בול, אז תני פה שנייה שאני תופסת את זה עכשיו ככה בזה. מתי כבר לדעת, חבל לי על כספים של אנשים ועל לב של אנשים, מתי כבר אתה מבין שבאמת ניסית, וזה, אבל יש פה משהו אחר אולי שלא עולים עליו, שלא, מתי? אני חושבת שבכל מה שקשור לזוגיות, מראש זה דברים שצריך לעבוד עליהם ביחד. זה בסדר ללכת לטיפול פרטני אם רוצים עזרה עצמית. גם אני דרך אגב, אני עובדת גם עם נשים וגם עם זוגות, כשההבדל הוא במיקוד. כשאני רוצה לעזור לזוג, לשקם את היחסים שלו, זה תמיד בשניים, אבל הרבה פעמים יש התנגדות, או הבעל לא רוצה, הוא חושב שכל המטפלים שרלטנים, שזה קורה הרבה לאנשים על הרצף, אז האישה נשארת לבד. עכשיו היא צריכה להבין שמבחינת הזוגיות, התקשורת הזוגית, ההתנהלות, הדינמיקה, זה לא דברים שהיא תוכל לשונות לבד, המיקוד הוא אחר. כשנשים שנמצאות בזוגיות כזו הרבה זמן, כמו שאמרתי, הן שוקעות ממש לדיכאון, למצוקה מאוד גדולה, מאבדות את הביטחון העצמי שלהם, את הערך העצמי ביכולות שלהן. אני עוזרת להן להתחזק, גם מבחינה נפשית, גם מבחינה כלכלית הרבה פעמים, כי נשים נשארות בזוגיות כי אין להן מספיק כסף, הן לא מרוויחות מספיק, לפתח עצמאות כלכלית ולקבל החלטות, כי אם אין פרטנר שמוכן לעבוד איתך ביחד, זה לא ישתנה מעצמו, להפך. עם הזמן, דברים מקצינים ומחמירים. תצא, זה ממש חשוב בשביל שלום בית, מה שאנחנו מדברות כאן עכשיו, כי כשאתה יודע את הדברים, אז אפשר לגשת אחרת אל השלמות המשפחתית הזאת, ולהגיד, אוקיי, אני מבינה, אני מבין, שזה הדבר, ולנהוג פתאום נכון, או להפסיק לריב על דברים שהם ממילא לא נפטרו כל הזמן, כי הצד השני הוא לא יכול בכלל להתחיל להבין, ולא כי הוא אין לו שכל, אלא כי יש משהו נורולוגי בתוך המוח שלו, שככה הוא נולד, וצריך להסתכל על זה מכיוון אחר. וצריך גם לראות כמה זה פוגע במשפחה, כי הרבה פעמים, אפילו אם אני לוקחת ארוחות שישי, אוקיי, שצריך עד שעה מסוימת, לסיים, לארגן את הכל, שהכל יהיה מוכן. גבול. זה סטרס, זה משהו שמכניס מאוד מאוד לחץ, ואנשים על הרצף, המאפיינים האוטיסטיים שלהם, באים לידי ביטוי הכי הרבה כשהם בלחץ. ואחר כך, אז הם כבר בלחץ, ואז מגיעים לארוחת שישי, שחוץ מהאוכל, חשוב גם שתהיה אווירה נעימה, והרבה פעמים האווירה היא מאוד מאוד לא נעימה, היא מאוד מתוחה, או שלא מדברים. עכשיו, גם אם אין דיבור לא מכבד בין ההורים, ילדים, דיברת על ילדים, הם קולטים כבר מגיל 0. ממש. מתח ועוינות, אפילו שהם באוויר, אפילו שהם לא... הם יודעים עלינו הכל. ברור, כן, כן, ממש. גם בשלב שהם עוד לא מדברים אפילו תינוקות, הם קולטים וזה משפיע עליהם לרעה. המתח הזה בין ההורים, אי אפשר להסתיר מהם את התסכול, את הכעס, זה שם. אז זה מאוד מאוד פוגע בילדים, קשר כזה, שהוא לא קשר טוב, כשיש התקפי זעם, כשיש דיבור לא מכבד, אז זה בדרך כלל לא רק לנשים, זה גם לילדים. נכון. תגידי פנינה, יש לפעמים עוד איזה, כאילו, שיבוש שיכול לחסות לאורך שנים, את התגלית הזאת של מה שאנחנו מדברות כאן, כמו למשל אנשים מרקעים שונים, נכון? נגיד עדות שונות, או אני מסתכלת תמיד על זוגות שנגיד אחד יותר מתקרב לתורה, והשני פחות מתקרב לתורה, או כזה, אבל יודעת מה, אחד גדל בחול, אחד מדבר אנגלית, כאילו, אפשר במרכאות להרוויח כמה שנים, כשאני חושב mind the gap, כאילו. אני פוגשת לא מעט זוגות עם פערים תרבותיים, גם כאלה שגרים בארץ, גם אנשים מחול, שכל אחד מגיע מרקע תרבותי שונה, מארץ אחרת, עם שפה אחרת, והרבה פעמים גם בארץ, עדות שונות, או מנהגים שונים, אז הרבה פעמים כשהפערים הם מאוד גדולים בין בני הזוג, במשך שנים מייחסים את כל מיני התנהגויות לזה,
לשוני התרבותי, או אפילו לשפה, מישהו שהוא עולה חדש. אז אוקיי, הוא לא יודע טוב עברית, זה בגלל זה, אבל אחרי 20 שנה בארץ הוא כבר יודע טוב עברית. הוא כבר אמור לדעת כל מיני דברים, ולהכיר את התרבות, ומבינים שאוקיי, יש כאן משהו שהוא מעבר לשוני התרבותי. תת שלשום בשבת, שידעתי שאנחנו הולכות להיפגש, אז היו אצלנו 4 אורחות מסמינר חרדים מירושלים, שבאות לשנה אחת ללמוד תורה פה בישראל. מדי פעם אנחנו מארחים בחורות כאלה, בחורי ישיבה, והן שונות, כן, הן 4 בנות שונות, והן לא יודעות עברית, והילדים שלי גם לא בדיוק מדברים אנגלית, וזה היה מדהים לראות את זה ככה מהצד כאימא, שאחת מהן שיחקה עם הילדים, עם הנכדים שלי, באמת בלי לדעת אף מילה בעברית, אבל היה משהו במשחק שלה, שהיה פיקס, כאילו לא היה צריך שפה, תקשורת בלתי מילולית, בדיוק, טובה, כימיה. וראית, אני שנייה הולכת על הספקטרום, אנשים שיודעים לקרוא מצבים, שיודעים לקרוא הבעות פנים, שיודעים לקרוא ילד שמח עצוב בניואנסים של it's my go, it's your go, כאילו זה התור שלך, זה התור שלי, לא היה צריך מילים שם, כן. וראיתי ילדה שמסתדרת מה זה מתנת שמיים כזאת, לא? לגמרי, כן, מי שיש לו את זה, את הכישורים החברתיים האלה, הרי זה עוזר בכל סיטואציה בחיים, גם מבחינה חברתית, גם מקצועית, גם בעבודה, גם בפוליטיקה ארגונית. הרבה פעמים האנשים האלה נופלים, גם אם הם מאוד טובים בתחום המקצועי שלהם, הם נופלים בגלל יחסי אנוש בעייתיים. וגם, את זה ראיתי בספר שלך, שהדרך שבה הם מתייחסים, אני חוזרת רגע אל הצד השני, אל האוטיסטים, על הרצף, שבה הם מתייחסים לאחר, זה לא בגלל שהם מייצרים משהו, אלא זה בגלל שהם ראו את זה איפשהו, שככה צריך להתנהג. זו למידה. כן, זה אסטרטגיות פיצוי והסתגלות שלהם, שהרבה פעמים הם כבר למדו איך צריך להתנהל בחברה, מה להגיד. אבל פתאום זה נתקע, אז לא, כאילו. כן, לא, הרבה למדו את זה ממש טוב, ואף אחד בחוץ, בזירה המקצועית או חברתית, לא ישים לב שיש בעיה. כמו שאמרתי, הקושי הוא בעיקר בתקשורת האינטימית הרגשית מול האישה, אבל הם משקיעים בזה המון המון אנרגיה. אוקיי? זאת אומרת, כולנו בגדול כשאנחנו בחוץ, אנחנו מנסים להיראות במיטבנו, ולהרשים אנשים אחרים, או לפחות להיות בסדר. אצלם זה כרוך בהשקעה מאוד מאוד גדולה של מאמצים ואנרגיות, ואז הם מגיעים הביתה אחרי יום עבודה, כשהם גמורים לגמרי, ולא נשאר להם שום דבר לתת. אין להם כוח לעזור בבית, או לדבר עם האישה, או להיות עם הילדים, והם צריכים את זמן ההתאוששות הזה באמת, כדי להחזיר לעצמם אנרגיות. זה קצת כמו כל אחד, כמו כל ילד או לא, לא, זה הרבה יותר. זאת אומרת, אם תחשבי על אנשים יש אנשים שזה עושה להם טוב, קצת כמו תקה ושקה, הרי הרבה נשים למשל, זה שהם ייפגשו עם חברות וידברו עכשיו 3 שעות עם קבוצת בנות, בערב כזה של בנות, הם יחזרו תאונות באנרגיה. אצלם, אם הם יאלצו להיות באירוע חברתי כזה של כמה שעות, זה כאילו רוקנו אותם, אירוע כזה גוזל מהם כל כך הרבה אנרגיות, שהם אחר כך צריכים זמן לבד, להתאושש מהדבר הזה, זה נורא קשה להם, עם כל הגירויים מסביב. וההתאמצות להיות בסדר. כן, ולחשוב מה להגיד ומה לא להגיד, וכאילו, זה לא יכול לבוא ספונטני, על כל דבר הם צריכים לחשוב. וחשיבה לוקחת אפילו קלוריות. לגמרי. יאו. באמת, באמת, קשה להם, יש שם קושי שהוא אמיתי לגמרי. ואז שאתה בא הביתה, ואתה רוצה כאילו להיות בנעלי בית רגשיים, אז אתה באמת מרגיש בנוח, והרבה פעמים איפוק, אפילו אנשים שיש להם נטייה להתקפי זעם, הרי הם לא היו מחזיקים מעמד בשום עבודה, בשום מסגרת, אם הם היו מדברים בצורה לא מכבדת לאנשים, אז הם מתאפקים, הם כן יודעים להתאפק במשך כל היום, ואז הם מגיעים הביתה, וזהו, נכנסים לנעלי בית, ומתירים כל רסן, ואז רק האישה והילדים חווים את ההתנהגות הלא מכבדת הזו. יודעת, לפעמים, פנינה, זה כזה מין פרוז'קטור של אור הבנתי, שפתאום, גם עכשיו אנחנו עושות באולפן, פתאום אישה ששומעת את זה, פתאום משפחה שמבינה
רגע, אני רוצה לעשות את זה ככה. באיזשהו תרגיל שעשיתי עם נשים, חזרנו אחורה למשהו שהפריע לנו בילדות של עצמנו. ושאלתי את כולם, זה תריד לי, כי זה היה בשבוע שעבר, שאלתי את כולן, תהי שנייה בקושי, של הילדות. כן. ותגידי, מה היא צריכה מאוד אז? מבורא עולם, מאמא ואבא, מהחברות, מהגננת, לא משנה, כל אחת נתפסה לגיל שבו קרה, מה הכי היית צריכה אז? ואולי לא קיבלת. וכשהיה התור שלי, אני לא מתביישת לדבר על דברים מאוד אישיים, כי זה מרגיש לי בסדר. אוקיי. אז אני אמרתי, אני מאוד הייתי צריכה על אותו מקום ששם הייתי בתרגיל, כאילו נאה דורש נאה מקיים, הייתי צריכה שיסבירו לי מה קורה כאן. כאילו אם מישהו מעולם המבוגרים היה מסביר לי, אז גם אם המציאות לא הייתה משתנה, היה לי נינוחות, אבל כשיש בלגן, אז מה שאנחנו עושות עכשיו, אנחנו מסבירות. כן. נכון? אז רגע, אז שוב נצא להפסקת פרסומות, אוף, אבל זה דבר נעים שמישהו נותן לך תמונה ברורה על מה קורה לבן הזוג שלך, או מה קורה לך, כי אצלו יש משהו כזה, כבר שמישהו עושה את המציאות יותר מובנת, כבר נהיית איזושהי הקלה. הקלה, אני תכף רוצה גם להמשיך להרחיב על זה, כי לא תמיד זה רק הקלה, אבל זה בהחלט הצעד הראשון בדרך לשינוי, להבין עם מה הם מתמודדים. בדיוק, לתת שם, לתת טייטל. יאללה, אז הפסקת פרסומות, ואנחנו חוזרות פנינה. כדליבה, אנחנו עם דוקטור פנינה ארד, מסיימות את השעה השנייה תכף, של התמודדות עם מישהו בתוך הזוגיות, שיש לו איזושהי, איך אומרים את זה הכי טוב? הפרעת תקשורת, לקות תקשורתית, שונות נוירולוגית. ככה זה יותר טוב. כן, זאת המילה פוליטיקלי קורקט בימים האלה. למרות שתת לפעמים, אוטיזם, אוטו הרי זה עצמי, נכון? כאילו, כן. לפעמים, אני יודעת שזה לא נושא התוכנית, אבל באמת כל אחד צריך להיות קצת עם עצמו בפנים, באוטו. כן, אבל המילה אוטיזם זו מילה שיש עליה סטיגמה מאוד מאוד קשה, ואנשים לא באמת יודעים מה זה אוטיזם, בטח לא אוטיזם בתפקוד גבוה, והרבה פעמים, בעלי אוטיסט, מה פתאום? הוא כזה חכם, הוא גאון, זה לא מסתדר להם עם הסטיגמה. זה יפה מה שאמרת עכשיו, כי תמיד אני חושבת על ההתמודדות של האוטיסטים עצמו, ופה את נותנת את הרגש החם של האחר על בן הזוג. כן, וזה מאוד חשוב בזוגיות, להיות אמפתיים ולהבין מה קורה אצל האחר. את יודעת, באולפן הזה ישבתי לפני כמה שנים, אנחנו מתעסקים עם הנושא האוטיסטי מדי פעם, כאן מעומקא דליבא, אז פעם זה עם האנשים עצמם, ופעם עם זה עם האחיות של, וההורים של, כן. אבל זו פעם ראשונה שאנחנו יושבים ומדברים על זוגיות כזו, שזה באמת... כן. ודיברנו לפני ההפסקה על זה שהרבה פעמים יש הקלה, בזה שמבינים במה מדובר. זה היינו. ורציתי להוסיף שם עוד משהו, שהרבה פעמים זה גם מלווה בתקופה של אבל. אבל מצד אנשים, להבין שזו לא זוגיות רגילה, זו לא עומדת להיות זוגיות רגילה, להתאבל על כל הדברים שלא יקרו שם, באופן טבעי, זה לא פשוט. נכון, אז בואי נדבר על זה בדקות שיש לנו לסיים, אז בואי נצא אופטימיות עכשיו. כן, אני חושבת שלהתאים את הציפיות שלנו למציאות, זה חשוב. נכון. מה אפשרי ומה לא אפשרי. יש אמנם דברים שלא אפשריים, אבל עדיין אפשר להגיע למקום טוב, לזוגיות טובה, לזוגיות מוצלחת, לתקשורת טובה, לאהבה, לכבוד הדדי, וחשוב ללמוד לעשות את זה, לייצר את התקשורת הזו, להתאמן עליה, להעריך, כמו שלכל אחד מאיתנו יש נקודות חוזק ונקודות חולשה, גם לאנשים על הרצף, ובטוח יש להם הרבה מאוד נקודות חוזק. אז ללמוד להסתכל על חצי הכוס המלאה, על כל מה שטוב, על כל מה שעובד, על התכונות החיוביות,
על הדברים שמשכו אותנו מלכתחילה. לזוגיות הזו חשוב באופן מכוון לשים את הדגש על הדברים האלה, וגם לא רק להסתכל, אלא להעריך, לפרגן. אני כל כך לוקחת את זה בשתי ידיים, כי את יודעת, סיפרתי לחברה שלי הבוקר שאת באה לאולפן, ושאנחנו הולכות לדבר על זה, כי לה יש בעל כזה משלה. אוקיי. ואמרה לי, תבורכו, תבורכו, תבורכו. ואחד המשפטים שהתניעו את כל הסיפור הזה, בתוכי זה שהיא אמרה לי איזה יום, שאלתי אותה שאלה, ואף אחד לא ידע. ואז היא אמרה לי, חכי, את לא זוכרת שיש לי בעל על הרצף, ואת זה, את השאלה שלך, אפרת, הוא יודע מעולה. אז חכי שנייה, קחי אותו. ואת מחייכת, כי את מבין, והוא נתן לי בנושא שביקשתי, כל כך הרבה. אינפורמציה בטח. כן, כי זה היה כזה, אנציקלופדיה, מתומללת, גאונית, וזה שהיא הגישה לי את זה, באמירה, קחי, זה הדבר שהוא חזק בו, בהערצה, בהערכה, בידיעה שבתחומים אחרים הוא פחות חזק, והוא לא יודע, נכון, לחוש אותה ברגשות הכואבים שלה או השמחים שלה, אבל הם יודעים את זה כבר בביחד שלהם. אמרנו כל אחד זה כל כך אישי ונקודתי ושונה אחד מהמשפחה של השני, אז כבר זה שהגישה לי את זה ככה, כאדם אקסטרני למשפחה שלהם, זה היה מחמיא. ואפילו ראיתי שזה עשה טוב, כאילו, אז כן. לגמרי, אז אנשים מאוד מוצלחים שיכולים להיות מומחים בתחומם, וכשיש, כמו שאמרתי, החזרתיות הזו, היכולת להתמקד בתחום עניין מאוד מאוד צר, ולהפוך להיות מומחים בו. זה יכולת שאין להרבה אנשים, ויש להם ידע מאוד מאוד נרחב לגבי אותו תחום שהם בקיאים לגביו. התחומים האלה, דרך אגב, יכולים להשתנות במהלך החיים. לפעמים זה בן אדם מתמקד בתחום אחד לאורך כל חייו, אבל לפעמים נושא העניין משתנים, אבל כשיש להם את תחום העניין הזה, הם יודעים הכל. הם חוקרים אותו לעומק מכל הזוויות האפשריות. בול. כן. את יודעת, ואת מה שאלתי אותו? זה היה ימי ט"ו בשבט. יש משהו במקורות היהודיים שלנו על לב של עצים. מעניין. ממש. לעצים יש לב. כן. הוא הסביר לי, חוץ מלעץ זית ולעץ תמר, אני לא תמיד חכם, אבל כאילו המרכז הזה של הגזע, והוא נתן לי כזאת הרצאה על לב של עצים. ומה עם הלב שלך? הוא אומר לי שלי, הוא ידע, גאון, כן, גאון, אבל עצם זה שהוא ידע שבלב של עצים הוא יודע את כל החומר שנותנת אותה מסכת, אבל מהלב שלו הוא מנותק, אז הוא אומר, את מבינה, יש לי לב של עץ בעצמי, זה היה מצחיק, אבל זה היה בדיוק, אז לדעת איפה אני נמצא בכלל בחיים זה טוב. וגם הדבר הזה, את באת אליו ושאלת, ואת רצית את ההרצאה הזו, את התעניינת בנושא שזה מעולה. נכון. אבל אנשים שיש להם את הדבר הזה, שהם חזקים בתחום מסוים, ולפעמים בן אדם שואל אותם עם משהו כזה אגבי אקראי, והוא לא מצפה להרצאה. אז הם הרבה פעמים לא שמים לב שהצד השני כבר משתעמם, ולא רוצה לשמוע, וזה לא מעניין אותו, והם ממשיכים לדבר. יפה, יפה. אז זאת בשורה, וזה יפה, אני חושבת לסיים ככה. יש לך איזה מקרה שאת יודעת שבקליניקה אצלך נגמר ככה בסיפוק שלך כאדם שפוגש? וואו, יש לי הרבה מקרים כאלה. יש זוגות שמגיעים, אלה הצעירים שכבר יודעים או מגלים תוך כדי חברות שאחד על הרצף, ואז הם מתלבטים אם להתחתן או לא להתחתן. יו, כל כך רציתי לדבר איתך על זה, איך עולים על זה. והם בסוף כן מחליטים להתחתן, או זוגות שמגלים את זה כבר אחרי החתונה, ואז מתלבטים אם להביא ילד או לא להביא ילד, ואז שולחים לי תמונות אחר כך של תינוק שנולד. איזה יופי. זה סיפורים מקסימים שאני מאוד נהנית מהם, ומאוד אוהבת כשיש הצלחות, וכשזוגות מגיעים למקום טוב, שטוב להם ביחד. תודה, פנינה. תודה פנינה ארד, על עצם זה שחקרת את הנושא הזה, על עצם זה שהבאת את זה לעולם, על עצם זה שאת יודעת להסביר החוצה, כל כך נכון, והלוואי שאנשים שמאובחנים או עוד לא מאובחנים, יקבלו אור של יכולת חיובית, לבנות בית יהודי, בריא, יחד עם Nobody's Perfect, אמן.